ערב טוב, צהריים טובים, בוקר טוב, תלוי איפה אתם נמצאים, שלום, אני מיכה מאמריקה, מביא לכם את כל מה שקורה מהצד השני של העולם בשפה שרק אנחנו מבינים, והפעם סיכום שבועי חלק ב', החלק עם הגרפים, כמו שאתם רואים, שום דבר פה איננו ייעוץ פיננסי, הכל רק דמות ביוטיוב. על מה נסתכל? קדימה, אנחנו נסתכל על ה-SNP, על הנסדק, על הראסל, על הוויקס, על הביטקון, על הדלק, על הנאטגז, על טזלה, על אפל, על מייקרוסופט. על אצי, על ניאו, על AMD, על שופיפיי, על Pins, על אקסון מובייל, על בבא, ועל שתי התל אביביות, כמו שאתם זוכרים, הכל מופיע פה על הסליידר, אתם יכולים להקפיץ קדימה, אחורה, מה שנוח לכם. יאללה, מתחילים. S&P. יש לנו שתי תצוגות, כמו שאתם זוכרים, תצוגה מצד שמאל מציגה לנו את הנרות השבויים, תצוגה מצד ימין את הנרות היומיים. אז מה ראינו ב-SNP בשבוע האחרון? בואו נתחיל דווקא בשבועי. ככה זה נראה. אתם זוכרים את האפשרויות, האם יש כאן אינברסד and shoulder, אתם זוכרים את הקו מגמה היורד, אתם זוכרים שברמה השבועית פרצנו וחזרנו, ובעצם אנחנו כבר שבועיים על קו המגמה, כשסגרנו את השבוע ב-40-45, עם ווליום עולה. כרגע המומנטום עדיין... אצל השברים, תאמינו או לא, עדיין אצל השברים, ואם אתם זוכרים, אפילו ציירנו פה איזשהו קו ואמרנו, יש סיכוי שנגיע לאזור 4026, ואכן, עמדנו בסיכוי הזה, בואו נראה איפה, אני מסתכל, מחפש פה איזה משהו, לא מוצא את מה שרציתי, מה יקרה השבוע? אז קודם כל, כמו שאתם רואים, יש לנו פה גאפ. יש לנו גאפ בין 4081 ל-4084. יש לנו ממוצע 20 מעל הראש. אבל אנחנו עדיין לא רואים ירידה בנפח המסחר או ירידה במומנטום ולהפך אנחנו רואים את ה-CCI מתחיל לעלות כלפי מעלה ולצבור מומנטום ולכן גם הפעם אנחנו נתחיל דווקא הפעם אני רוצה להזהיר שאני לא אהיה מאוד מאוד אופטימי אני אסיים את הקו באזור 40 77 יכול להיות שנעשה עוד קצת מעבר אבל לא יודע, בואו נראה, פה אני חושב שנקבל התנגדות והרבה מאוד לחץ, הנה הגאפ, אני אסמן לנו אותו. יכול מאוד להיות שנסגור את הגאפ ואז נסתובב, יכול להיות שניתקע בפתח הגאפ ואז נסתובב, מאוד תלוי מה יקרה בשני שלישי. כל מי שחושש מנפילות או כל דבר אחר, תסתכלו פשוט על נפח המסחר, ברגע שנפח המסחר ירד משמעותית, תדעו שאנחנו משנים כיוון. אבל כרגע המומנטום, כמו שאתם רואים, הוא מומנטום. עולה אחרי יומיים חזקים מאוד עם נפח. זה ה-SNP, אז 40, 81 זה התנגדות. התנגדות הבאה אם נצליח לפרוץ את זה באזור 4,135, לא בטוח, אבל הכל תלוי ב... בכל הדוחות השבוע, לכו תדעו, אולי יהיו דוחות סופר חיוביים ואז הכל סבבה. וכלפי מטה, אם נרד לבדוק תמיכות, אז זה באזור 3929. בהחלט יכול להיות שאנחנו נזגזג פה עוד הרבה, ובכלל, אם אתם רוצים לראות משהו מעניין, תסתכלו איך ה-SNP נראה בראייה החודשית. כשמשנים את הכל לראייה חודשית או לנרות חודשיים, אתם יכולים לראות שאנחנו בעצם, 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 לא עושים כלום. זזים במקום. יכולים לראות, לא משנה קצת ירידות, קצת זה, קצת זה. בסופו של יום, אם אתם קניתם ב-3,900 לפני, במאי 2022, היום אתם ב-3,900, לא 990, 4,000 הרבה, הבדל של 100 דולר. אז בתוך כל הדרמה, בתוך כל הלחץ, בסוף זום אאוט תמיד נותן... הסתכלות יותר מעניינת. אז זה ה-SNP. בואו נמשיך. הבא בתור הוא הנסדק, שימו לב לנסדק, בואו נתחיל בנסדק, ברמת... המד... נתחיל ישר ביומי. כבר הבנתם לאיזה כיוון הדברים הולכים ביומי. ציירנו את הקו הזה שבוע שעבר, ואכן הנסדק הגיע. שימו לב, יומיים של מומנטום, ואפילו ביום שישי ראינו גידול בווליום, CCI מתחיל לקבל מומנטום, ואז נסתכל כלפי מעלה ונשאל מה יש לנו. אז גם כאן יש לנו gap. 301.98, אני מסתכל על תעודת הסל שעוקבת אחר הנאסדה כמובן, נקראת QQQ. <coughs> יש לנו גאפ באזור ה-301.9, נגיד 302, 303. Uh, במקרה הזה אנחנו קצת יותר קרובים אליו, ולכן אני כן אמתח לתוך הגאפ את הקו, ואחריו לדעתי אנחנו נרד חזרה לאזור ה-294. שוב, אני חושב שהשבוע, אם ראיתם את סיכום שבועי חלק א', דעתי ימים רביעי, חמישי, אנחנו נראה מה אבל מי יודע, יכול להיות שפאול כבר יפחית את השוק ביום שני ואז הכל יקרה שם. אני, נטיית ההבנה שלי אומרת שיש לנו יומיים חזקים, אבל שימו לב שלמה אני חושב שנרד, כי פתחנו פה גאפ. אתם רואים את הגאפ? 294, בואו נצייר אותו. הוא בעצם בין שני גאפים. ולהיות בין שני גאפים, בדרך כלל סוגרים אותם. בגלל עליית הנפח, בגלל ה-CCI, אני נוטה להגיד שנתחיל בעלייה ואז ירידה, אבל יכול להיות שזה יקרה הפוך, אז תהיו ערניים. התנגדויות 303, תמיכות 294, ואם יורדים נמוך יותר, 289 ו-288. זה הנסדק. בראסל, סימנתי לנו מבעוד מועד את הדבר הזה. שימו לב, בראסל, בשונה ממדדים אחרים, שלנו ארבעה ימים רצופים ירוקים. ארבעה ימים רצופים ירוקים יגיעו לנקודה שבה הנפח ירד, ואז אנחנו נראה את התיקון. כרגע, המומנטום הוא to the upside, ולכן גם כאן נשים סימון כלפי מעלה. לאן נעלה? אני חושב שלפחות ננסה לדקדק את אזור ה-194. ופה אנחנו נרד חזרה, כי יהיה כבר מספיק ימים, בנסדק תהיו יותר ערניים, יכול להיות שזה יגיע לפני, כי הוא כבר עם ארבעה ימים רצופים של ירוק, אבל נפח עולה, אז בינתיים המומנטום הוא to the upside, ובכלל אם מסתכלים בראסל, הראסל יכול להיות שכבר מבוס, מספר לנו שנגמר השוק הדובי? מה אתם אומרים? דאבל בוטום. פרצנו את קו השים היורדים. אז גם אם נתקן כלפי מטה, כל עוד אנחנו לא שוברים את 162, הטרנד הוא כלפי מעלה. אין דרך אחרת לראות את זה, נכון? מה שכן צריך להיות זהירים פה מאזור מחיר 200, שאתם יכולים לראות שפסיכולוגית נתקענו בו שלושה שבועות רצופים. אנחנו עוד לא קרובים לשם, אבל מתקרבים לאט לאט, טוחנים את זה, ויש סיכוי שאנחנו מתקדמים יותר ממה שאנחנו חושבים. ויקס, איפה הוא נעצר? תסתכלו ברמה השבועית. בקו המגמה. אז נעצר באזור ה-18-48 אחרי שירד לאזור ה-18. אם אני חושב, אם אני מעריך, סליחה, שביום או יומיים הראשונים של השבוע יהיה דווקא התחזקות, אז יכול להיות שהוויקס יחלש עוד קצת, אפילו יגיע לאזור ה-17-1, יש סיכוי, ואז יסתובב ויעלה, אבל שימו לב, השפלים עולים. כרגע, זה לא אומר שזה יהיה ככה לנצח, כרגע השפלים עולים. הוויקס נעצר באזור ה-18 כמו שאתם יכולים לראות, אז הנמוך של הוויקס נמצא ב-17.08, יכול שנבדוק אותו, יכול שרק נבדוק את ה-18, אז ויקס, אני כבר אמרתי ואני אומר את זה בלייבים, זה שהוא לא נמצא באזור ה-20 עד 25 זה מאוד מפתיע אותי, לאור כל מה שקורה כרגע בשוק, אבל השוק התאהב בוויקס נמוך, כמו שבתקופה מסוימת הוא התאהב בוויקס גבוה. ביטקוין, כדי להבין את הדרמה של השבוע או את האי דרמה של השבוע, צריך בסך הכל להסתכל על השבועי, תסתכלו. זה הקווים, אני לא משנה את הקווים כמו שאתם יודעים, אני משתדל להשאיר אותם כי גם לכל אחד מכם, כשיש יותר מדי קווים, אז קשה מאוד לראות. שימו לב, אותו קו שהיה מאז 31 לאוקטובר, היה פיבוט פוינט, הייתה את הנקודה שבעצם הוא שינה כיוון, אותו קו שימש תמיכה פעם, פעמיים, כמעט שלוש גם השבוע. זאת אומרת שלא... יצרנו עדיין נזק מספיק משמעותי בביטקוין כדי לבוא ולהגיד הטרנד נשבר. מה כן מטריד? שימו לב, הנפח מסחר הולך ויורד, אוקיי? Okay? כשהנפח מסחר הולך ויורד, לאחר שהיו לנו שבועות חזקים, זה כן מצביע על זה שהקונים שהיו מאוד נחושים פה, פחות נחושים. ולכן אנחנו צריכים להיות ערניים, תמיכות נמצאות באזור 21-500, ולאחר מכן עשויה להיות לנו נפילה לאזור 24-400, התנגדויות באזור 25 ו-14, שאתם יכולים לראות שנעצרנו שם פעם. אפשר למתוח את זה עוד קצת אחורה, פעם, פעמיים, שלוש, ארבע, ויש סיכוי שנעצר גם הפעם. אז זה הביטקוין ברמה השבועית, ברמה היומית הוא נראה די אותו דבר, ומי ששואל למה אתה לא עובר על האתריום, זה די אה, דומה לביטקוין, אין מה יותר מדי, זה הביטקוין. דלק זה הסיפור המעניין של השבוע, תסתכלו, בואו נתחיל רגע בשבועי שנייה. ככה זה נראה בשבועי, אתם זוכרים, ציירנו את זה שבוע שעבר או לפני שבועיים, שבעצם אנחנו כבר מאז... השבוע של 14 לנובמבר לא עושים כלום בדלק. אז לכאורה ברמה השבועית אין לנו פה שום דבר, אבל מה כן יש לנו? וזה דרך אגב גם יש במדדים את השפלים העולים וכולי. תסתכלו מה קרה לנו פה ברמה היומית. את הקו הזה גם הוא היה כבר משבוע שעבר מתחנו אותו, השיאים היורדים. וביום שישי פרצנו עם נפח מסחר גבוה. זה אינדיקציה שיכול מאוד להיות שהדלק משנה כיוון. דרך אגב, אם תלכו ל-Weekly Ideas אצלנו בקהילה, איפה שאתם מוזמנים להצטרף כמובן, אם אתם רוצים לדעת לפני כולם על כל השינויים האלה. כבר ב-1 למרץ, אני מקליט את זה ב-4 למרץ, כלומר, דלק, חזרנו אליו, מגמה יורדת שהשתנתה למגמה של שפלים עולים, לי זה נראה מצב טוב שהוא מתחיל להתבסס ולשנות כיוון. זה הדלק, כבר מ-1 למרץ, כבר פה זיהינו את זה שמתחיל להשתנות כיוון, אז שימו לב לדלק, התנגדויות 815 ו... 82-2, תמיכות, חוזר חזרה לאזור ה-78, ואף יורד לאזור ה-76. שימו לב לדלק, לדעתי משהו מתחיל להיווצר פה, תהיו ערניים לדלק. ואנחנו מגיעים לאהובנו, נאטי גזי, הנאט גז, מי שגם כאן היה ערני מספיק באזור ה-2 דולר, זוכר מה אמרנו על זה שאי אפשר. לרדת ככה, בלי זה, שווינו את זה לטזלה ולמה שקרה לטזלה, יום שישי עוד יום שיא בנאצ'ורל גז, בעצם אם ווליום עולה, עולה ומסיים את המסחר ב-295. אני רגע אגיד לגבי זה, עלייה כזו, כמו שאני אומר על מניות, יבוא התיקון. כרגע המומנטום הוא חד משמעי עם הקונים, מזהים שהגז היה נמוך יותר, ובעצם מהשפל של 2.064, עלה ב-43 אחוזים מאז, איזה יום זה? 22 בפברואר. אז קודם כל, כל הכבוד למי שלקח את הטרייד הזה, שיחקתם אותה. מי שיכל לסחור, יש תעודות סל, תתקש... שואלים אותי איזה תעודת סל? אני לא יודע להגיד לכם, למה אני לא יודע להגיד לכם? כל חברה, כל פלטפורמה החליטה שהיא נותנת, לא נותנת, כן סוחרת, לא סוחרת, באמת, סלט שלם. תרימו טלפון, תשאלו אותם, מה תעודת הסל שאפשר לקנות? וכולי, אם אתם רוצים ללונג או לשורט. הייתי אומר לכם אם הייתי יודע, אבל הם עשו כזה סבטוחה, שאני באמת שלא יודע. אז נת גז כרגע, ההסבר הכי טוב שאני רוצה לתת על הנת גז הוא דווקא בשבועי, תסתכלו שנייה. בגלל שהייתה את הירידה הדרמטית הזו, בעצם כמו שלא היו לנו תמיכות, ככה אין עכשיו התנגדויות. כל הדרך עד אזור 355, אין לנו התנגדויות ברורות שאנחנו יודעים להגיד פה זה בטח ירד ויבדוק תמיכה. זאת אומרת שאם אנחנו, התמיכה ב-2667 פה יכולה להיות איזושהי נקודה, אבל אחרת, כל עוד המומנטום נמשך יש סיכוי לקרוז סיילינג לאזור 3.5, אם ככה יש לנו תמיכות באזור 2.5, התנגדויות 3.5, קל לזכור את זה 2.5, 3.5, נת גז. תודה מונד. טזלה, אין לי מה לדבר עליה יותר מדי, מעבר להסתכל ברמה, <coughs> ברמה השבועית. אתם מכירים, מגמה יורדת שתוקנה במעל 100%, ועם כל ההתלהבות, בסופו של יום, אין שיאים חדשים, אין שיאים עולים, סליחה, אין שפלים עולים. ברמה השבועית יש לנו שפלים יורדים, שיאים יורדים, ולכן אנחנו עדיין, או לחילופין, שינינו את הכיוון. לכיוון אחר, כן זה נר פנימי שיכול להצביע על שינוי כיוון וכל דבר אחר. אני חושב שכרגע לאור העובדה שעוד לא התכנסנו מספיק, או לחילופין לא תיקנו חזרה, המומנטום כרגע של הקונים נחלש, אין להם קטליזטור כדי לקנות, ולכן תהיו מאוד מאוד זהירים, כל מי שמצפה לתפוס את טסלה בנמוך יותר, אתם יודעים את דעתי, אני רוצה לתפוס את הבנמוך יותר, ו... לא עברנו את הממוצע 20 גם ביום שישי, אז... נטיית הלב שלי אומרת שטזלה דווקא הולכת לכיוון למטה. אפל, אין שום דבר מעניין בגרף של אפל לבוא ולספר, היא באותו ברודנינג פורמיישן, היא סגרה מעל ממוצע 20, היא עדיין, אני אחזיר חזרה ליומי שתראו מה אני רואה. לא השתנה כלום מאז השבירה, אתם זוכרים? ציירנו את הקו הזה, ציירנו את השבירה. סגרה אמנם מעל, יש לה התנגדויות באזור ה-152 ובאזור ה-155, תמיכות. אחרי שהיא פתחה פה גאפ באזור המאה ה-46 ונמוך יותר באזור המאה ה-43, יכול להיות שהיא תאתגר ביום שני את אזור המאה ה-55, אבל אני לא רואה הרבה מעבר לאפל, אני לא חושב שיש איזה מומנטום יותר מדי חזק, בעיקר לאור העובדה שהיא עוד לא הודיעה על קיצוצים כמו שצריך או כל דבר אחר. אם אפל, אם אתם תראו בחדשות, בדיסקורד, בכל מקום אחר, מודיעה על פיטורים, קיצוצים, צפו לזה שהיא תפרוץ כלפי מעלה, אחרת היא תמשיך לדשדש. דרך אגב, אם... את כל מה שאתם רואים כרגע, אתם אומרים לעצמכם, בואנה זה סינית, מה, על מה הוא מדבר? אתם גם מוזמנים לקורס, פשוט לקרוא גרפים, יש לינק פה בתיאור, אתם לוחצים, לא יש עשרה אחוז הנחה, אפשר ללמוד את כל הדברים האלה, באמת, באמת באמת, שזה לא תורה מסיני, אין לי איזה ידע שאני לא יכול להעביר לכם או להקנות לכם ואתם לא יכולים לדעת לבד, אז זה לגבי זה. מייקרוסופט, אחלה פריצה, פרצה. מקו השיא עם היורדים, שימו לב אנחנו כל הזמן באותן תבניות, בגלל זה אני אומר כשלומדים אותם ומתרגלים אותם, וזה אחד הדברים היפים בקורס, כי אנחנו עולים ללייבים כדי לתרגל. פרצה, בודקת תמיכה, עכשיו מתחילה לנו, היא מתחת לממוצע ה 20, ההתנגדות שלה נמצאת באזור ה-260, אולי אפילו 261, תמיכות באזור 245-244, מתחיל לקרות משהו עם מייקרוסופט, מתחיל לקרות משהו שהוא קצת יותר חיובי. היא צריכה אבל עוד, עוד להתבשל בזה, לא הייתי רץ עדיין להגיד שמייקרוסופט סיימה את, את התהליך היורד שלה. דווקא אצי, קל יותר להתחיל איתה ברמה השבועית, למה? כי ברמה השבועית אתם ממש יכולים לראות את השפלים העולים, בואו נמתח פה קו ונראה את זה, תסתכלו שפל לשפל, אתם יכולים לראות שפלים עולים, אם את אותו קו אני אעתיק ונשים מקבילית. אתם יכולים לראות שיאים עולים, ובעצם היא נעה בתוך תעלה, כלפי מעלה, בסך הכל תנועה אה, סבירה, ארבעה שבועות רצופים של ירידות, עם ירידה בנפח של השבוע האחרון וברמה השבועית אנחנו ב-oversold, ואם אנחנו מסתכלים על הרמה היומית, חמישי ושישי נכנסו כבר קונים, רחוקים מהממוצע 20, יש לנו ווליום עולה, יש לנו CCI עולה כלפי מעלה, אצי אחת המניות היותר אהובות עליי, for the long side, כמו שאומרים לכיוון long, ושוב זה לא... ייעוץ פיננסי. אני גם לא ארשום לכם פה את הסטאפ, אבל לדעתי אצי, תגנו על עצמכם כמובן, כי הכל יכול לקרות. Uh, לדעתי, אם היא תנסה להגיע לאזור המאה ה-27, אם לא יותר, אז אצי נראית לי מאוד מאוד מעניינת, לפחות לימים הקרובים, זו אצי. ניו, הבאתי את ניו למרות שאני כמעט כל לייב מדבר עליה. Uh, הסיבה שהבאתי אותה זה בעיקר כי אם... שמונה שלוש, מה הלו פה? שמונה שלוש אחד, נשמר, זה אומר שהיא יצרה דאבל בוטום, אני אראה לכם מה אני רואה, אני אעלים רגע את הציורים ואני אמחק את הממוצע, תסתכלו. נגע, נגע ועלתה כלפי מעלה. אם היא תעלה כלפי מעלה ויתחיל להיכנס מומנטום, מה שלא קרה ביום שישי, אבל נגיד ביום שני-שלישי ייכנס מומנטום, יכול מאוד להיות שניאו בעצם הגיע לתחתית שלה. ולא תשוב לפה, אני אומר אם, כי אתם יודעים, לא באתי מהעתיד, אז קשה להגיד לכם בוודאות שזה מה שיקרה, אבל יש פה סימנים מאוד עדים. אז התנגדויות שלה, מעבר לממוצע 20 שנמצא באזור ה-10 דולר, 11.09, תמיכות, 9838, כמו שאמרנו, המספר של התמיכות. AMD, למה הבאתי את AMD? קודם כל בואו נמחק את כל הקווים ונצייר מההתחלה. AMD, למה הבאתי אותה? תסתכלו על AMD ברמה השבועית. מה אנחנו רואים? אנחנו רואים שהיא הייתה בתוך תעלה יורדת, אתם רואים אפילו את החצים שציירנו, בואו נמתח את התעלה עוד. ואתם עוד יכולים לראות שהיא פרצה את התעלה הזו ובודקת תמיכה. יותר מזה, אתם יכולים לראות שהשבוע נכנסו קונים בעוצמה גבוהה יותר, אחרי שנבלמה הירידה, או לחילופין נבדקה התמיכה. האם זה אומר ש-AMD עכשיו משנה כיוון, בואו נרד ברמה היומית ונסתכל. ברמה היומית, הנה המגמה היורדת, אני מקווה שאתם יכולים לראות אותה. בואו נסתכל אבל על מה קורה בטווח הזמן היותר קצר. בעצם מאז אוקטובר אנחנו יכולים לראות שהיא מייצרת שפלים עולים, אתם רואים פה, נעשה קו כזה, אני לא יודע, קו כזה. נעשה ככה, אתם יכולים לראות שפלים עולים, תסלחו לי שהקו עקום. יש לנו פה שפלים עולים ויש לנו פה שיאים עולים, במילים אחרות היא נע בתעלה כלפי מעלה. למה הבאתי אותה? כי בנקודה קריטית עכשיו, נשים זום אין, תסתכלו. כדי שהיא תמשיך בכיוון למעלה, היא צריכה להמשיך לדחוף למעלה, כלפי מעלה, ושייכנסו הקונים. בינתיים, הקונים נמצאים שם והיא נדחפת למעלה, אבל היא באזור התנגדות שהיא כבר נתקעה בו לפני כמה ימים, 81-94. מה שאומר שפריצה עם עוצמה, עם נפח מסחר, יביא אותה חזרה לאזור ה-86. אם לא נראה נפח ונראה פה התגברות של מוכרים, אנחנו נראה אותה יורדת חזרה לפחות לבדוק תמיכה פה באזורי ה-76. ולכן היא מעניינת כי אני יודע שהרבה מכם מחזיקים AMD, תהיו ערניים, זה דן לוב, אפקט דן לוב, אבל אתם רואים שהוא נתקע באזור ה-81-79, אני, לא לא, אני לא חושב בוודאות שהיא, שהיא תיעצר, אני רק רוצה לראות עוד קונים נכנסים פנימה לפעולה אז זאת AMD. שופיפיי שהרבה מכם שאלו, משום מה עשינו כנראה קו בשבוע שעבר, אני אפילו לא זוכר, אתם מוזמנים דרך אגב, כל הסרטונים נמצאים פה, אתם תמיד, תמיד יכולים לחזור רחוב ולראות מה קרה, מה לא קרה וכולי. יש לה גאפ, מתחילה לנוע, יש לה ווליום, CCI הולך לעלות כלפי מעלה, לדעתי שופיפיי תמשיך את העלייה שלה, לפחות עד הממוצע, אם לא עד ההתנגדות או פתח הגאפ באזור 4-6-6-6, uh, יומיים חזקים מאוד, נרות בריאים, תראו איך, תראו כמה זמן לקח לה להתבסס, בעצם 1 2, 3, 4, ארבעה ימים לפני שהיא עשתה פה איזה פייק ועלתה כלפי מעלה, מאוד אוהבים לעשות את הפייק הזה. אה, כלפי מעלה, אז 46-66, תהיו ערניים לשופיפיי, אה, לכיוון הלונג. ופינס, מה עושה פינס? מה שהיא יודעת לעשות הכי טוב, להתכנס. תראו כמה זמן פינס מתכנסת, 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 אבל כשעושים זום אין, אתם יכולים לראות כבר ששפלים במגמה די ברורה, שהיא מגמה עולה, בואו נהיה רגע את זה. את הקו הזה, תסתכלו, אני מותח פה קו שפלים, תסתכלו איך יש לנו בזום אאוט. שפלים עולים, סים עולים, נעתיק, נעשה קופי פייסט. תסתכלו, וגם כאן בפינס יש לנו תנועה של תעלה, ועכשיו היא בתחתית התעלה. זאת אומרת שכניסת ווליום שיש לנו, CCI אמנם באוברבוט, אז צריך להיזהר שהוא לא... אבל הוא יכול להישאר באוברבוט, הנה אתם רואים פה הוא נשאר באוברבוט. בהחלט, יש לנו כיוון, שהוא כיוון מאוד חיובי, אז זו פינס. אקסון מובייל, הבאתי אותה בעיקר בגלל השבוי שלה, תסתכלו על השבוי של אקסון מובייל, טיקר XOM, מה תגידו על זה? קופצת, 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 קופצת. שבירה, אומר שנגמר הטרנד. המשך עלייה, אומר שהטרנד ממשיך, אקסון מובייל. <clears throat> לא צריך להיות חד משמעיים, לא צריך לקבוע מראש, כל מה שצריך זה לעקוב אחר הטרנד השבועי שלה, וכנ"ל אחר הטרנד היומי, אתם יכולים לראות את זה פה ביומי ברזולוציה של הרבה יותר נרות, אז אקסון מובייל, אני מצפה ממנה לעבור, כמובן להמשיך כלפי מעלה, אבל שבירה מתחת ל-108, תהיה אינדיקציה שהיא משנה כיוון, ומה שנקרא rolling over, משנה לכיוון כלפי מטה, ואז צריך להיזהר ממנה. ובאבא, איך לא באבא, באבא ברמה היומית, תסתכלו. אתם זוכרים את השיאים? אתם זוכרים שהיא פרצה, והנה היא חזרה חזרה לקו המגמה, בדקה איתו תמיכה. ועכשיו מתחילה לנוע כלפי מעלה, תראו כמה ימים רצופים של אדום היו לה, לפני שנכנסו הקונים. שימו את באבא בעיקר ללונג סייד, כי אם היא לא שוברת חזרה לתוך הקו, כלומר, אם היא שומרת מעל 85, היא תמשיך לעלות כשההתנגדות הבאה שלה היא באזור 98, מה שהופך ריסק reward מאוד מעניין בהקשר של בבא. אבל אנחנו נהיה חייבים לראות נפח מסחר. האם זה עומד בסתירה למה שדיברתי על כל הסינים וזה, בסיכום של חלק א', אני לא חושב שזה עומד בסתירה. כי בסוף ברמה הטקטית, אם היא תעלה עוד עשרה דולר או פחות עשרה דולר, זה טקטי, זה לא הרמה האסטרטגית הזאת בבא. והתל אביביות, שכשאתם רואים את הסרטון הזה כבר הבורסה פתוחה. מה יש לנו להגיד? שבירה בעצם של קו התמיכה האחרון שהיה 17,739, ועכשיו הוא משמש כהתנגדות, התנגדות נוספת באזור ה-1764. ואם על זה לא שומרים, אנחנו צריכים להמשיך ולהסתכל שמאלה, לחפש עוד תמיכות עתיקות יותר, ויש לנו תמיכות עתיקות יותר באזור 1681 ואפילו. 1667, שאתם יכולים לראות שנעצרנו ב-1681 ביום, איזה יום זה שני שעבר. המגמה היא לא מגמה טובה, כמו שאתם יודעים, ראיתם את זה כבר לפני כמה שבועות שאמרתי לכם, מגמת הבורסה היא, הבורסה פשוט, נקרא לזה, משקללת בתוכה את סך החששות. כן אפשר לראות שברמה השבועית, יש חוסר החלטיות במשקיעים. ואולי זה תקווה לעוד גל כלפי מעלה שיעודד את כולם. אתם מכירים את המצב הפוליטי, אני לא צריך לספר לכם, זה לא ערוץ פוליטי, אבל מספיק ידיעה פוליטית חיובית, או חיובית למשקיעים, כן, עכשיו לא לקפוץ עליי ולהגיד, מה זה הכל חיובי עכשיו וזה, למשקיעים יכולה לעלות, עדיין הטרנד הוא טרנד יורד. הבורסה הישראלית, ואני יודע שאני אגיד עכשיו משהו שאולי יישמע פוליטי, אבל הוא ממש ממש לא פוליטי, משקיעים מחוץ לישראל. בנקודת הזמן הזו, וזה לא פוליטי, זה עובדה, חוששים מלהכניס כסף לארץ. זה לא אומר שהם לא יבואו, זה לא אומר שהם לא יעשו את זה בעתיד. כרגע הם חוששים, ולכן הבורסה מגלמת את החשש הזה. זה בכלל לא משנה אם אתם חושבים שהם טועים. בסוף הבורסה מגלמת את החשש הזה. יש סיכוי שאנחנו נראה עלייה. אתם רואים, אחרי שאמרתי את כל זה, אני עדיין אומר שיש סיכוי שנראה עלייה. זה לא קשור. זה עדיין, המגמה של השפלים היורד... של השיאים היורדים, נמשכת. וכן, יש חשש, ואתם רואים פה את החשש. אז זה, 125, ו-35 נראה די אותו דבר, הוא כבר יש לו קצת יותר קונים, אבל גם כאן, אם נמתח את קו השיאים ברמה השבועית, אני מסתכל, אנחנו בשיאים יורדים. ולא קרובים אפילו, ותמיד תמיד תמיד כשאתם שואלים את עצמכם, רגע, אבל זה ככה בכל העולם, או ככה סיפרו לי שכרגע זה בכל העולם, ולמה מיכה אומר, תלכו ל-ACWI, זה העולם, ACWI, זה כל המניות של כל העולם. כל העולם, שימו לב, שפלים יורדים, שפלים עולים, מבנה אה, אחר לחלוטין מהתל אביביות. אז אה, אני יודע שאני אומר אה, את מה שאני רואה בגרפים. זה לא נראה כמו העולם, העולם כבר נראה אחרת, אוקיי? אז זה לגבי זה. זהו, מה יש לי עוד לספר לכם? אנחנו ניפגש ביום שני, לינק יהיה בתיאור, נעבור על הרבה מאוד מניות בשיטת ה-150, אתם יותר ממוזמנים להכניס מניות, להכניס סטיקרים, ומי יודע, אולי אפילו נעבור למניה שאתם רוצים. אז עד הווידאו הבא, עד הלייב הבא, תודה רבה. יאללה ביי.